טוב חברים, עכשיו הדיון של הסדנה, כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, לכל אחד מוקצבות 5 דקות, יכול פחות, קצת יותר, לא הרבה יותר, אבל כשאני הפצתי את ההזמנות פלוס המצגת שנתן לי רמי, אז התקשר אליי יהודי אחד בשם אילן קינטרייך, שאני מדי פעם בקשר איתו ברשת, והוא התקשר אליי ואמר לי שהיה רוצה 15 דקות, כל כך ביקש, אמרתי, טוב, קח 15 דקות, תגיד מה שיש לך להגיד, מקווה שזה יהיה מעניין, ואחרי זה כל אחד 5 דקות, בוא אילן. אוקיי, תודה. קודם כל, כל אחד צריך להציג את עצמו, תציג את עצמך. 100%. תודה על הזמן, שמי אילן קינטרייך, יותר צעיר מאשר להשתתף במלחמת יום כיפור, אז חילקתי דואר. סרן במיל, הייתי ביחידות המחשבים של הצבא וקצין מבצעים בחטיבת שריון. עכשיו הרבע שעה. עכשיו התזה שלי היום מדברת על, קודם כל, אומרים את זה, ניסיון להסביר את בואו של אשרף מרואן לישראל להתראה. לונדון, כמובן. שוב, אשרף מרואן, סוכן מצרי, סוכן שלנו, אני לא הולך להכריע בוויכוח הזה, אני חושב שהוא ימשיך וכל אחד יתבצר כבר בדעותיו. אני הולך להראות, לפי דעתי, תחת ההנחה, כמו של שמעון, שאומרת שהוא בא להטעות אותנו, למה עדיין הוא הגיע לתת את ההתראה של יום לפני פחות על המלחמה המתקרבת. והדרך לנתח את זה, לפי דעתי, זה להסתכל על הלוח זמנים, להסתכל על העיתוי, קצת להוריד את כל ההסתכלות על התוכן, כל הזמן מדברים על התוכן ומה הוא אמר, אני חושב שהתשובה מגיעה מהסתכלות על העיתוי שבו נעשו הדברים. העיתוי, מסתכלים על לוח הזמנים של השבוע שלפני מלחמת יום כיפור, שאנו מהשני ועד השישי לקחתי פה, פרוץ המלחמה הוא 14:00 שעון ישראל של שבת. ה-48 השעות המפורסמות שצהל צריך לכאורה כדי להתכונן מלא, נמצאות שם אי שם ביום חמישי של אחר הצהריים. אשרף מרואן בא פה, הפגישה התחילה בתכנון של 22:00, עכשיו צריך לזכור, זה שעון לונדון, יש פה הרבה פעמים בלבול. 22:00 שעות לונדון, זה כבר חצות בישראל. השבוע נודע לי מאורי בר יוסף שהוא גם מחר לפגישה הזאת. הוא הגיע ב-11:45, זאת אומרת, הפגישה מתחילה ב-1:45 שעון ישראל. תחילת הפגישה. אנחנו צריכים להניח אם ככה ש... שוב, ההנחה פה שמרואן נשלח. אז אם מרואן נשלח והולך לתת התראה, ההנחה אומרת שהצד השני... נשלח על ידי מי? זה סדאט, אם מישהו... זה רק סדאט, אם זה לא היה ברור. זה צריך להיות ברור. אוקיי, ברור, אתה צודק. אז סדאט, אין מישהו אחר שמפעיל אותו. אם הוא מפתח את ההנחה שהוא מופעל, זאת אומרת שסדאט החליט לתת לישראל בביטחון 12 שעות התראה. כמובן זה לא היה 12, כי ההתראה הגיעה רק אחרי שעתיים, אחרי כל השיחה, זה היה כבר 4:00, גם שם חיכו עם הגיוס, כולנו מכירים איך זה התגלגל משם, אבל מבחינת סדאט הוא נתן התראה ברורה שיש מלחמה עוד 12 שעות. והשאלה נשאלת, תחת זה שמרואן הוא מופעל על ידי סדאט, וסדאט החליט לשלוח אותו, למה לתת התראה? קונספירציה. אחת. שתיים, יש כל מיני ניסיונות להסברים. כמובן, הצד שאומר שתוקף את הרעיון שזאת הייתה התראה אותנטית, אומר כמובן, למה ביום חמישי הוא כבר לא אמר אותה? ולמה אם ב-12 הוא היה בלונדון, הוא חיכה עד 10 בערב? הוא כן אמר ביום חמישי. כימיקלים. נכון, אבל זה לא הייתה, בדיוק העניין. זה התראה בדיוק.
אתה צודק, נגיע לזה, אבל השאלה, אם כבר נקבעה פגישה, מה אתה עושה במלון מ-12 ועד 10 בלילה כשיש לך כזאת ידיעה? הצד, ואומר, הצד השני, אורי בר יוסף וכן הלאה, אומר, אוקיי, איך אתה מסביר אם הוא סוכן שעדיין הוא הגיע? הדבר הכי נכון היה לו להגיע בכלל. למה לתת התראה? עכשיו, יש תיאוריה, יש הקונספירציה, נשים רגע, יש תיאוריות נוספות, אני אגע בהן, אני יודע ששימון חושב אחד. אחד היה למשוך אותנו לתקוף ראשונים. השנייה אמרה לשמור על אמינותו כסוכן. זה שתי התיאוריות שאני מכיר שמנסות להסביר את זה. אם תרשו לי, אני לא מקבל את שתיהן, או אני אומר, הן מאוד חלשות. בואו נתחיל על אמינות של סוכן. ידע כזה, כמו פתיחה במלחמה בשעה מסוימת, אנשים איבדו את חייהם עליו. לא מדבר על אנשים חוסלו כדי שזה לא יתגלה. אז זה בטח לא אמינות של סוכן, דבר כזה כל כך חשוב. דבר שני... הוא סלח לשנים. כן, אבל זה כבר... לעזוב את הנפילה הזאת, זה כבר הרבה הרבה. הדבר השני, למשוך אותנו להתקפה, תחת מחשבה שככה זה ייתן, למשוך אותנו, אנחנו פתחנו, סאדאת לא צריך את כל זה, אף אחד בעולם לא האשים אותו, שמענו את זה קודם, לא הוא אשם בכלל, בואו נעשה את זה פשוט, אנחנו יצאנו למלחמה על מצרי טיראן, לצאת למלחמה על תעלת סואץ, עוד יותר מוצדק. זאת אומרת, שתי התיאוריות האלה, לפי דעתי, חלשות, אפילו אם אתה מאמין שהוא אכן סוכן. ולמעשה, אם אתה מסתכל על זה, וזה מה שהגיע, דיברת אורי, וזה נכון, ההתראה יכולה להיות אפילו 46 שעות. כי כבר שהוא מבקש את הפגישה ועומד בערפול הרבה כימיקלים וכן הלאה, ישראל עלולה לפרש את זה, אני לא מחכה עד 10 בלילה, שעון לונדון, בשבילי זה מלחמה. אנחנו יודעים שכמה אנשים במוסד ככה פרשו את זה. זאת סכנה. זאת אומרת, סאדאת לא רק הבטיח התראה של 12 שעות, הוא הסתכן בהתראה של 46 שעות, שזה כבר התראה מוחלטת, הוא יכול למצוא מולו. הוא לא הסתכן. שמעון, אחר כך תדבר. שתיים, שלוש עוגדות לאורך התעלה. זה הסיכון שלו. ובכל זאת הוא עשה את זה. לפי מה שאנחנו אומרים, בהנחה שלנו היו שלוש עובדות. כן. שמעון! כן. רגע, חמד, הוא אומר שיש שלוש. אתה אחר כך תדבר, נו, תגיד מה שאתה רוצה. אבל זה היה ניתן. שמעון! כן, ב-48 שעות. ישראל יכולה להביא לתעלה שלוש עובדות. עשתה את זה יותר קצר. מה? לא משנה, שלוש זה המינימום. בטח לא רק את חטיבה 14. קצת יותר יכולה להגיע. קצת יותר יהיה לו קשה, והוא רצה להבטיח לצבא שלו את הנתונים הכי טובים שהוא יכול לחשוב עליהם. זה אנחנו יודעים. הוא דיבר על הקרבה, אבל הוא לא רצה שהם יוקרבו. לסדאת, חיילים היו חשובים. אז למה סדאת עושה דבר כזה? 46 שעות הוא מסתכן. אין דרך להסביר את זה, אלא שהוא חשש שהמצב יותר גרוע. שישראל כבר יודעת או עלולה לדעת, אין הסבר אחר. הוא מוכן לעשות כזה סיכון רק אם הוא חושב שישראל כבר בתהליך. ושוב, בואו נזכור, זה ממה שהוא יודע, הוא לא יודע מה קורה אצלנו. אין לו אמצעים מיוחדים בקריה בכל חדר הישיבות. הוא יודע שעד עכשיו ישראל לא גייסה, אבל משהו גרם לו לחשוש שישראל כן הולכת לשנות את פעילותה, ומה שגרם לו, אם מסתכלים שוב על לוח האירועים, אין שום אירוע אחר, אלא פינוי היועצים, משפחות היועצים, בבת אחת, מדמשק ומקהיר, איתות, כולם מדברים פה על היחמור וכן הלאה, זה איתות, לא היה איתות גדול ממנו, זה שלושה פנסים אדומים, 300 פנסים אדומים. וסדאת, ככה אני טוען, שומע את כל זה, גם הוא הופתע. תכף אפשר לדבר למה הסובייטים עשו את זה. דווקא הספר של בונשטיין מתחיל להסביר את זה יפה מאוד. אבל סאדאת כרגע במצב קשה, בדילמה, יכול להיות שתוך 48 שעות ישראל מתחילה לגייס את מלוא המילואים. ולכן, הוא מאמר. כי אין לו, זה שתי ברירות, שתי אפשרויות, שתיהן לא טובות. הוא צריך להחליט מה יותר טוב.
הוא שולח את אשף מרואן לבקש את הפגישה, לקבוע אותה בעשר בלילה, שעון לונדון, ביום שישי, כדי... סליחה? תכף נדבר על זה. דקה שנייה. לא מכיר את המחשב הזה, אז... כאיש מחשבים אתה יודע שכולם אותו דבר. לא, הם בכלל לא. אבל יש לו... למה לא הבאת המחשב? כי הוא גם לא הבאתי, אבל הוא לא מתחבר לדבר הזה. לא משנה. אני אסתדר גם ככה. מה שהוא מנסה לעשות זה להביא את ההחלטה הישראלית לכאן. הוא רוצה להזיז. הסובייטים פה ברעש גדול פינו את המשפחות. הוא רוצה להזיז את ההחלטה הישראלית כמה שיותר רחוק. זה כל מה שהוא רוצה. זה לא בעיה של תוכן, זה בעיה של עיתוי. הוא רוצה בשליחה של מרואן להזיז את עיתוי ההחלטה. שזה לא יקרה בזמן הזה הלא נעים. שזה בזמן לא נעים מבחינתו. בואו רק שנראה את זה ברור. נסתכל פה. נמחוק את כל זה. יש לנו עדות שגם זה היה די נכון. יש ביום שישי, בתשע בבוקר, דיון אצל שר הביטחון, מופיעים בו הרמטכ"ל, אמ"ן ועוד כמה חשובים, ובדיון הזה ראש אמ"ן, בפעם הראשונה, עם כל היהירות והכל, אומר, את זה אני לא מבין. וכשהוא אומר, את זה אני לא מבין, פעם ראשונה ואולי אחרונה במלחמה, זעירה עושה מה שאיש מודיעין מנתח עושה. הוא פורס את כל האפשרויות שהוא יכול להסביר את זה. אחת אחרי השנייה. וההסברים שלו בדיוק מהפרוטוקול הם כאלה. סיבות אפשריות לעזיבה. הראשון, מלחמה יזומה על ידי הערבים. על זה אין לו מה להגיד, הוא לא פוסל את זה. סיבה השנייה, חשש ממתקפה ישראלית ואז הם תחת מתקפה. את זה הוא פוסל. למה? הוא אומר, אם זה היה המצב, הם היו פונים גם לאמריקאים, האמריקאים היו פונים אלינו, אנחנו יודעים שהם לא פנו לאמריקאים. זאת אומרת, זה לא קורה, זה לא תשובה. יש עוד תשובה שהוא מוצא, קרע ביחסים. ואז גם הוא אומר, קרע ביחסים, זה הולך לאורך זמן, ביחד, בקהיר, דמשק, בבת אחת. לא, גם זה לא הגיוני. קרע ביחסים בין מי למי? בין ברית המועצות לערבים. למעשה, כשהוא פרס את כל האפשרויות, שלל את כולם, נשארה אפשרות אחת. המשתתפים בדיון, אם היו מקיימים דיון כמו שצריך, צריכים להגיע למסקנה שזאת עדות למלחמה. אין שום אפשרות נוספת. הם לא עושים את זה. למה הם לא עושים את זה? כי... אשף מרואן מבקש את הבן אשף. היו גם טעויות, הם יכלו לעשות את זה לבד, אבל את זה סאדאת לא יודע. הוא לא יושב שם ורואה את ההתנגשויות האישיות וכל מה שהיה. וברגע שאשף מרואן מבקש את הפגישה, הנקודה החשובה היא לא כאן, כאן זה כבר גמור. פה הנקודה החשובה. כשהוא ביקש את הפגישה, הוא שם מסך. מסך מלא. ואתם שומעים את זה כל הזמן, יהיו לי עוד אינדיקציות, אומר הרמטכ"ל, הוא מתכוון לפגישה, מחר בלילה הם נפגשים, זה לא מחר בלילה, זה בבוקר, השעתיים, ארבע שעות הוא ככה גנב. הוא אומר, החבר של צביקה, אתה שומע את החבר של צביקה לכל אורך הדרך. הוא הכיר אותנו, הוא ידע שכל הרעיון זה כוונות, כולם מחפשים את הכוונות, הוא נתן לכולם כוונה, וכולם מחכים לכאן. כשכולם מחכים לכאן, הוא השיג את מטרתו. טוב, עבר רבע שעה. שמעון, תהיה ראשון. שמעון מנדס, יש הספר שלו, אפשר לרכוש. אי אפשר היה למנוע בכל רם יותר. מלחמת יום כיפור הייתה בלתי נמנעת. כי סאדאת רצה אותה. כך שכל מי שחושב
שיכולנו לעשות משהו כדי למנוע, אי אפשר. בספר שלי פה, בהתחלה, עם התמונה של סאדאת, אני מציין את הסוד הגדול של סאדאת לגבי כל התהליך הזה. סאדאת באוגוסט 71 אוסף את קציני המטכ"ל שלו בעיירת מלכנת אל חייריה על יד קהיר, ואחרי שכל אחד נותן דוח קצר על מה שהוא עושה, הוא מזהיר אותם ואומר להם, אני מזהיר אתכם שלא להשתמש בחשיבה הצבאית השגרתית הידועה. אנחנו חייבים להפתיע את האויב. לאחר המלחמה, משה דיין נפגש עם הרמטכ"ל המצרי, ספי דין אבו שנף, ואבו שנף אומר ברעיון שלו בעיתון על ההרם, שמשה דיין אמר לו, אתם הפתעתם אותנו לכל אורך הדרך, עשיתם הכל הפוך. פרופסור הנס מורגנטאו, יקה, מרצה באוניברסיטת הרווארד, מת מזמן, פרסם ספר לפני 60 שנה שהוא התנ"ך של מדע המדינה, Politics Among Nations. איך זה? Politics Among Nations. בספר, בתחום הדיפלומטי, הוא אומר, דיפלומטיה של מדינה שמסתיימת במלחמה נכשלה בייעוד העיקרי שלה להשיג את יעדיה באמצעי שלום. זה התזה. וסאדאת עשה בדיוק ההפך. הוא ניהל דיפלומטיה שתיכשל כדי שהוא יצא למלחמה. כל מה שתיאר דוקטור רום, זה הכל היה, איך אומרים, למשוך זמן. להראות שאני רוצה, להראות שאני יכול, להראות שאני רוצה, נחמד, והיהודים לא רוצים. אפילו אם גולדה הייתה מסבירה על השלום? סליחה? אפילו אם גולדה הייתה מסכימה על התנאי שלום? הוא לא נתן להצעה שלו. אני לא מתפרץ, יש לך מה להגיד, תבוא לפה ודבר. רבותיי. אל תשאל אותו באמצע שלו. בכל ההצעות של סאדאת, הוא תמיד הכניס עז שאי אפשר היה לקבל. רום, דוקטור רום הציג פה את ההצעה הראשונה שבסעיף 4 אומר הוא מוכן לעשות, לחתום הסכם, השלב יהיה מוקדמים ובסוף הוא יחתום הסכם שלום כשכל מדינות ערב תעשינה. נשמע שאתה, אנחנו עד היום 50 שנה אחרי אין מדינות ערב שיעשו שלום. אז זה נותן לו את האפשרות לחמוק. וגולדה כל הזמן אמרה, וזה אני זוכר, לא קראתי, יש בידי נכס יקר שהוא רוצה אותו. רוצה אותו, יש מחיר. ואת המחיר הוא לא רצה לתת. ברעיון לעיתון ניו יורק טיימס, זה מופיע פה בספר אפילו, סאדאת אומר למראיין שלו, המראיין שלו שואל אותו, אחרי המלחמה אתה תהיה מוכן לקיים יחסים דיפלומטיים? הוא אומר, אל תבקש ממני לקיים איתם יחסים דיפלומטיים. אז הוא אומר לו, הם ייתנו לך את השטח, הם ירצו שלום. זה לעולם לא יקרה, הוא אומר לו. וסאדאת שיחק אותה כל הזמן שהוא רוצה. עכשיו, גולדה מאיר במקביל יזמה 17 פעמים יזמה פניות אליו לסאדאת לדון בזה, והוא אף פעם לא ענה. אבל גולדה עשתה את זה בסתר, בשקט, בדיפלומטיה חשאית. ושנינו יודעים, זאת אומרת, כולנו יודעים שכשאתה רוצה להזיז משהו התחלתי כזה, אתה עושה את זה בסודי סודות. אבל סאדאת עשה בדיוק ההפך, כל ההצעות שלו היו פומביות. עכשיו איך אנחנו יודעים שהוא עשה ההפך? בסוף היום הראשון של שיחות הקילומטר 101, הגנרל גמאסי תופס את הרעיון יריב,
הוא אומר לו, אני רוצה אותך בארבע עיניים. והוא ניגש הצידה, הוא אומר לו, הנשיא ביקש ממני למסור לך אישית, שתמסור אישית לראש הממשלה שלך, שהפעם הכוונה שלו לשלום היא אמיתית. אז זה כבר מלמד אותנו על כל מה שצואר כאן. עכשיו אנחנו באים ל-5 באוקטובר. אני קראתי לספר שלי הג'יהאד של סאדאת. סאדאת היה איש דתי, מאוד דתי, ובשפה שלנו אפשר להגיד אפילו חרד. כשהוא היה בכלא, דרך אגב, בגיל 22, בהיותו סגן, הוא ניסה לארגן מרידה נגד ממשלת מצרים. למה? כי שר האוצר של ממשלת מצרים הצהיר בפומבי שהברית בין מצרים ובריטניה זה כמו נישואים קתוליים שלא ניתנים להפרה. והבריטים אז התעללו במצרים. ניסה לארגן מרידה, נתפס, נחלה, ישב בכלא. בזמן שהוא ישב בכלא, הוא הרהר הרבה, הוא ישב ולמד והרהר הרבה במה שקורה איתו, והוא החליט שהוא יהיה דתי. הוא אומר, אלוהים הוא החבר הכי טוב של האדם, חברים נוטשים חברים, אבל אלוהים לא יטוש אותך אם אתה הולך איתו. ומאז, באותו רגע שהוא אימץ את העניין הדתי לעצמו, הוא גם הוסיף את השם מוחמד לשם שלו, הוא נהיה דתי והלך בדרך הזאת. עכשיו, כשאתה מארגן מלחמה בתור איש דתי, האיש דתי מארגן מלחמה לפי האסלאם. האסלאם יש לו ג'יהאד. ג'יהאד זה דוקטרינה צבאית מסודרת. ובתורת הג'יהאד, דרך כל השמות של המבצעים שעשו, אם מישהו יקרא, זה חוזר לאסלאם הקדום, וקרבות. לפי תורת האסלאם, מפקד שצר על העיר. מפקד שצר על העיר כדי לאסלם אותה. הוא שולח שליח למנהיג של העיר או למנהיג של השבט או מי שזה לא יהיה, ומציע לו להצטרף לאסלאם לשלום. בצורה שאם האיש מסכים, אז אין מלחמה. אם לא מסכים, לפי חרב. זה, איך אומרים, פקל בתורת הג'יהאד. הוא ניצל את הדבר הזה ב-5 באוקטובר, אבל נתן לזה משמעות של הונאה. ב-5 באוקטובר, עכשיו כל אלה שטוענים שסאדאת היה שלנו. אשרף היה שלנו. יום לפני המלחמה, העוזר האישי של נשיא מצרים עוזב את מצרים ונוסע ללונדון או לפריז. יש מחר מלחמה. מה הוא יגיד לבוס שלו? אני נוסע לטייל. אם הוא יוצא מחוץ לקהיר לחוץ לארץ, הוא יכול לצאת רק בשליחותו של הנשיא שלו. הנושא של 48 שעות. סאדאת, כשמינה את גנרל פואד נסאר, ראש המודיעין הצבאי, הוא אמר לו, הוא לא רצה בתה, אבל אמר לו הגנרל שהוא למד את הנושא של ישראל, ולישראל יש נקודת תורפה אחת רצינית. ומה היא? נקודת התורפה זה 48 שעות מרגע שהיא מזהה סכנה עד הרגע שהיא עומדת על הרגליים מוכנה למלחמה. ופואד נסאר אומר לסאדאת, על זה אנחנו צריכים לעבוד. ובסדר, ועל זה עבדו. עכשיו, ביום חמישי, אילו אשרף מרואן היה איש שלנו, כמו שחושבים, בחמישי, בשמה הוא צריך לפגש, בשמה הוא צריך להזמין את זמיר ללונדון. אתה איש שלי, יש סכנה, תודיע לי מיד.
בחמישי, ביום חמישי, שהוא טלפן לדובי בלונדון ואמר לו, אני רוצה לפגש עם הגנרל, לדבר איתו על כימיקלים, היה צריך להגיד לו, אשלגן בשבת. אבל אשלגן בשבת, זה אתה נותן ליהודים את ה-48 שעות, הם צריכים צריכים. אז הוא אמר לו, אני רוצה לדבר, כדי להגיד לו, כדי לאלץ אותו לבוא ללונדון, כי ביום שישי זה ערב יום כיפור. אז הוא אמר לו, כימיקלים, כימיקלים זה מלחמה, ואנחנו היינו אז במתח רב על הנושא של המלחמה. אז צבי זמיר לוקח את עצמו ובא ללונדון. ובאמת, כמו שקודמי אמר, הוא דחה ודחה ודחה עד לצמצם את המועד של ההודעה על המלחמה לבין התקיפה שלהם. אבל הוא לא עשה את זה כדי כשהוא שלח את אשרף מרואן להודיע לזמיר שיש מחר מלחמה, הוא רצה שאנחנו נתחיל. הוא רצה שאנחנו נהיה היוזמים. ולמה? מלחמת ששת הימים הייתה תבוסה קשה מאוד למצרים. ומי שלקח את זה באופן קשה ביותר זה נאסר וסאדאת. סאדאת בספר הזיכרונות שלו כותב, אני שבוע ימים לא יצאתי מהמיטה. חמישי ביוני. נאסר, המלחמה של ששת הימים הייתה לו סכרת קלה, והסכרת התחילה להשתולל והכתה בו ללא רחמים. וזה הפריע להם. ואז החליט סאדאת, כשהוא יגיע לשלטון, הוא רוצה להקטין את התבוסה שלו, והדבר היחידי שהוא יכול לעשות, אם הוא יגרום לישראלים תבוסה גדולה יותר, התבוסה שלו תתגמד. והוא רצה שאנחנו, את האף שלנו, לחכך את הרצפה. הוא שלח את מרואן שיודיע לנו. עכשיו, אם אתה בא ואתה אומר לאויב שלך, מחר יש מלחמה, הרי צריך לקחת בחשבון שההיגיון הנורמלי אומר, הבא להורגך, השכם להורגו. הוא עלול להפתיע אותי. שמה צריך להודיע לו שיש מלחמה, הוא יכול להפתיע אותי. הדבר היחידי שהוא רצה למנוע את אפשרות הגיוס, כי הדבר היחידי שאנחנו יכולנו לעשות זה מכה מונעת בחיל האוויר. ומזה סאדאת לא חשש. חומת הטילים שלו לאורך התעלה, פלוס כל תותחי הנ"מ, פלוס כל הארטילריה, היו עושים את העבודה, ועשו את העבודה. אני רוצה להזכיר לכולכם, בשלושת הימים הראשונים של המלחמה, חיל האוויר שלנו איבד את רבע מהכוח שלו, ובתום 24 שעות, 25 אלף חיילים מצרים היו כבר בצד שני של התעלה. שמעון. רגע. רגע אחד. נתת להם נשים שעה, עוד חמש דקות לא תתן לי. אז אני אומר, תקח עוד שתי דקות. גם אתה קיבלת שעה כשהיה לך סדנה איתך. אני מבטל לו על החמש דקות שלי. נו, שמעון, תמשיך. קטעת לי את אותו משהו. שהוא רצה שאנחנו נתקוף כדי שהוא יקה בנו. כן. ולכן שליש מהחיל אוויר מושמד. הדבר היחידי שהוא רצה למנוע זה גיוס, כי חיל האוויר לבד לא יכול לעשות כלום. עכשיו, מאחר שלא היה מספיק זמן, וצדק קודמי שאמר שהוא איחר את הפגישה כמה שיותר כדי לצמצם, אבל הוא לקח בחשבון שחיל האוויר יפתח במלחמה. וכל הצמרת הצבאית שלנו באה לגולדה מאיר, וגולדה מאיר אמרה, אתם תשבו בשקט, לא יוצאים למלחמה. ועם ישראל חייב לה חוב גדול, בניגוד לכל מה שחושבים האחרים. אם אנחנו היינו יוצאים למלחמה ביום שבשבת, אוי ואבוי לנו.
א', חיל האוויר היה מתרסק על חומת הטילים של המצרים, הצבא המצרי היה צולח את התעלה, וכל העולם היה יוצא נגדנו, כי אנחנו כל הזמן, הוא רצה שלום, ואנחנו לכאורה כאילו לא רצינו. אם החיל האוויר היה תוקף את קהיר? לא, את קהיר לא. הערה אחת סופית, הביוגרף של מוסס, של סאדאת, בשיחות שלו על המלחמה, הוא שאל אותו בראשית הדרך, אתה לא חושש למצרים לצאת למלחמה? תשמע, היו לנו ארבע מלחמות איתם ותמיד הפסדנו. אז סאדאת אמר לו, אנחנו חייבים לצאת למלחמה, אפילו אם נשתלט על שיבר אחד מהגדה המזרחית. לא מפר מן אל-קיטל, חתה ולאו חסלנה על השיבר ואחד מן דפר שרחיה. אנחנו חייבים אין מנוס במלחמה, אפילו אם נשתלט רק על שיבר אחד. מה אתה מבקש תרגום? הוא אמר את זה בהתחלה עכשיו, הוא מתרגם לערבית. דבר ראשון, ההרצאה של רמי הזכירה לי דבר נורא מעניין. המעריך הלאומי, כלומר אמן, העסיק ענף מעצמות זרות. ענף מעצמות, לא זוכר איך זה היה השם הרשמי שלו. והענף הזה היה אמור לדעת מה עמדת האמריקאים. הענף הזה התאה אותנו במלחמת ששת הימים, התאה אותנו במלחמת להתשה, וכמובן, גרסא דינקותא הנחה אותנו, התאה אותנו במלחמת יום הכיפורים. כלומר, אנחנו נמצאים עם השקעה עצומה בהערכה לאומית, בלי שום הבנה של תפקוד המעצמות. לא ברית המועצות, וגם לא ארצות הברית. שמענו את זה מרמי. בשנת 71 או 2, ישראל חותמת הסכם עם ארצות הברית. אנחנו נסב את תקציב הביטחון למשימות חברתיות כדי להילחם בפנתרים השחורים, ואתם במלחמה תספקו לנו את הציוד שחסר. בסלנג הצבאי זה נקרא 4x4, 4 מטוסים ביום הרביעי למלחמה. כלומר, קיסינג'ר ידע שהוא מחזיק אותנו בזקן ומסובב ברגע שהוא עוצר את הציוד, וזה היה מכוון. עכשיו, כדי לעזור לו, הנספח הצבאי שלנו, אחרי שלושה חודשים, מוטגור, אחרי שלושה חודשים, הוכרז כפרסונה נון גרטה בפנטגון. למה? כי הוא טיפוס מעולה, מומחה לכלבים, ובפנטגון לא אוהבים מומחים לכלבים. חבר'ה, תפסיקו. הוא רב עם האנשים, וזה לא בעיה לריב בארצות הברית. אתה בסך, יש מונח אמריקאי שנקרא אבנוקשוס. וברגע שאתה מוכרז כאבנוקשוס, אתה מחוק. כלומר, המייג'ור ג'נרל, שגם ככה הוא בדרגה נמוכה לעומת אנשי הפנטגון, לא מסוגל לבוא לייצג את ישראל. מי מייצג? שמע אותנו? שייקה ברקת. הנספח האווירי, או הנספח המודיעין, לא זוכר מה הוא היה. אווירי, אווירי. אווירי. זה שהחליף את ג'ו אלון. את ג'ו אלון. כן. תמוד יותר רחוק. אוקיי. כלומר, לא רק שאין לנו אדם בכיר שישב... תראו, כשאני הייתי מנהל השיווק שמנוהה בית שמש, הייתה לי ילדה בפנטגון, וכשהייתה מסתובבת בין הפנטגון לסטייט דפרטמנט, ומזיזה את הניירות שלנו במגירות של הפקידים האמריקאים. כלומר, מקדמת אותם. זה אחד מתפקידיו של הנספח הצבאי. כשהוא לא יכול, כשאסרו עליו להיכנס לפנטגון, אנחנו נמצאים למעשה בלי כלום, ואז קיסינג'ר יכול לשחק. עכשיו, כדי להגביר את העסק, אני אספר לכם על שיחה שהייתה לי עם מושל טקסס, ביל קלמנט, שהיה סגן שר ההגנה במלחמת יום הכיפורים.
אומר לי, שלושה יהודים הפריעו לי לספק לכם ציוד. אז אני אומר לו, מי השלישי? אז הוא אומר לי, יורת השה. יורת השה, הנספח שלכם. כלומר, אנחנו מדברים על סלז'ינג'ר, שמבחינת האמריקאים הוא יהודי, למרות שהוא מומר, הוא בן למומרים, קיסינג'ר וגור. נחמד מאוד. השיחות איתו היו מאוד מאוד מביכות. הוא טען שהוא זה שהזיז את הרכבת האווירית. למיטב ידיעתי, הבעיה הייתה לא הרכבת האווירית, כי הרכבת האווירית הביאה כמעט כלום, בעיקר אפסניה. מעילים, כפפות, גדקס ותחתונים, ומדים. זה חשוב, כי מיד נגיע לזה. ההספקה העיקרית, וזה שמענו מדודו בן באשת, מי שהיה בהרצאה שלו, הייתה באמצעות הרכבת הימית, והיא נעה רק מאוחר יותר. לעומת זה, הרכבת האווירית והימית הסובייטית התחילה לנוע שלושה ימים לפני המלחמה. ואז היא הגיעה, למצרים ולסוריה בזמן. כלומר, אנחנו מדברים דבר ראשון על כך שהוא פגע לנו בעורק החשוב ביותר. למשל, אחת הבעיות הגדולות ביותר הייתה זנבות של סקיוקים. סקיוק מורכב משני חלקים, זנב וגוף. הזנב כולל את בית המנוע, לא את המנוע, את בית המנוע. אבל בית המנוע זה זה שמזמין לתוכו את הטילים נונמם. כלומר, זנבות הלכו בעשרות. וכדי להנציל סקיוק, היו צריכים להביא זנב. בשלב מסוים המציאו בתעשייה האווירית רעיון נהדר להאריך את בית המנוע. טוב, בסדר, חיל אוויר, אתה יודע מה? אין כמו חיל האוויר. אין כמו חיל האוויר. אבל את ההמצאה המציא עובד בכיר בתעשייה האווירית, שקיבל אפילו, אם אני לא טועה, המלצה לפרס ביטחון ישראל על זה. אוקיי. עכשיו, בהקשר למה שאמר שמעון, בתחילת 73 פוגש סדאט את ארנו דה בורגרב, ראש משרד ניוזוויק בקהיר. עיתונאי ותיק הוא נושא שבין השאר סיקר את מתקפת ט' של הוויית קונג בווייטנאם, בפברואר 68. תוך כדי המלחמה הוא מיד כתב שהאמריקאים ניצחו בניגוד לכל העיתונאים האחרים. ובמאמר מאוחר, שם בתחילת 73, בתחילת 72, בתחילת 68, סליחה, מיד אחרי המלחמה הוא כותב שלמרות הניצחון האמריקאי על הוויית קונג, ארצות הברית הופסה במערכה. מחזיק סדאט את ניו יורק טיימס שמדווח על עזיבת החיילים האמריקאים את וייטנאם ואומר לו, צדקת, נכון? אז אני קורא לו הבלגי. לא, זה תחילת 73. לא, לא. הפגישה היא בתחילת 73. אבל המאמר הוא וסדאט זוכר את זה. סדאט היה למדן של אסטרטגיה, הוא למד את קיסינג'ר, הוא למד את ההוגים הצבאיים, והוא גם למד פרשנים שונים ומשונים וידע. וזה בערך מתאים לחוות דעת המטומטמת של אמן על אישיותו כשהוא היה מועמד לנשיא
וזלזלו בו, והזלזול הזה נמשך עד שהוא הכניס לנו במלחמה. אוקיי. מתי הסתיים המלחמה? מה? תלוי מתי אתה סופר אותה. יש כאלה שסופרים אותה אל תשאל שאלות את בסוף מלחמת האזרחים בקמבודיה. אוקיי. הערה אחרונה לגבי האמצעים המיוחדים. האמצעים המיוחדים יושבים על תקשורת, ולא משנה אם זה טלפוניה או קשר. סדאת היה לו קצת יותר שכל משל הישראלים. לא נעים להגיד את זה. בסך הכל אנחנו גדלנו מגיל צעיר בזלזול מוחלט בערבים. אבל האיש היה נבון. אני לא אגיד חכם, אני אגיד שהוא היה נבון. ואחת ההוראות שלו לגבי המלחמה הייתה שכל התקשורת האסטרטגית נעשית במכתבים על די רצים. איך אתה יכול להאזין לרץ? רק יש שיטה אחת, אני חושב שמתוארת בספר מיכאל סטרוגוב, וזה לתפוס את הרץ. טוב, אבל זה הלימוק בדיוק של... מיכאל, אתה רוצה להגיד משהו? אני שהיה טראפיק. היה טראפיק, אבל לא... עכשיו ככה. קודם כל, היה לי נחת גדולה מאוד. אבל יש גם ביקורת. כל זה מופיע בספר. לא מצגת כל כך יפה, נכון? אבל כל זה, ויותר מזה, כולל הסבר אחר, אלטרנטיבי, למה הוא מופיע כאן, מה הייתה המשימה שלו. ומה שיותר חשוב, זה קונספציה. היא כאן. השאלה צריכה להיות, קודם כל, למה עשו את זה? למה לא יכלו להימנע מיציאת הרוסים? עכשיו, אני לא ארחיב בזה, מי שרוצה יקרא בספר, יש הכל לצערי. במובן ה... עכשיו, להרצאה העיקרית. גם שם יש כמה שאלות, צריך לדעת מה לשאול. וזה מאוד חשוב. אבל אני, לפני שאני נכנס לזה, אני נכנס לעניין קונספירציה. מילה רחבה, ותחת המטריה הרחבה אפשר להכניס כל מיני דברים שחלקם נכונים וחלקם, איך להגיד, לא מבוססים. השאלה העיקרית, הציר, זה לא קונספירציות ולא קונספירציה, אלא קונספירציה אחת ויחידה. אם הייתה קונספירציה שלושה שותפים, שלושה, לא משנה סדר, אמריקאים, מצרים, ישראל. אני לא מצאתי שום ביסוס לזה. יש מין אפשרויות להתחיל חקירה, כן. אבל שום ביסוס. לעומת זאת, יש הרבה קונספירציות פרטיות. הקיצונית ביניהם, מה שאני קורא, זה שם שלי פרטי, שאני מצאתי אותו, זה קונספירציה של יחיד. דיין שכנע את עצמו, שיש, לא, דרך כיסא של קונספירציה עם סדאת. זו דעתי, זה מאוד חשוב. אבל נעזוב את זה, מה יש? שמענו כאן מאוד משכנע, את הקונספירציה של סדאת, של כיסא של עם סדאת, סדאת עם כיסא שלו, איך שרוצים. רובו יש בספר. יש קונספירציה אחרת. קונספירציה של רוסים עם הערבים. ערבים, אני אומר, סדאת, וסורים גם כן. עכשיו, זה עומד לעומת ההסכם שהיה בין קיסינג'ר, אני קורא את תינוק בשמו, קיסינג'ר ורוסים, להשקיט את המזרח התיכון, ואם צד אחד יודע שהמדינת חסות שלו מתחילה לערער את הבעיה, היא מודיעה לאחרים. רוסים ידעו, לא רק ידעו, מי שיודע, מי שזוכר, חייב לדעת, שבסוריה לחמה חטיבה מרוקאית, נכון? איך היא הגיעה לסוריה? תשובה, בוניות רוסיות. ולא ידענו את זה, אבל זה סיפור אחר. הסיפור הוא שרוסים ידעו שתהיה מלחמה.
אמרו כאן נכון, אני מאוד רציתי לדבר על זה, תודה רבה, באמת. גשר אווירי, גשר אווירי, גשר אווירי, 5% מקסימום. 95% באוניות. רוסים היו מוכנים לזה. מוכנים לזה. אם ביום שלישי, לא, שני, שלישי, רביעי, ככה, מגיעים, לא זוכר בדיוק, מגיעים האוניות הראשונות, תבינו, אוניות עם הציוד. זה אומר שהיו מוכנים, ציוד היה בנמלים להעמיס ולה. הם ידעו, העלימו את זה מקיסינג'ר, קיסינג'ר היה צריך להסתדר עם זה. היו שתי נקמות בתוך המלחמה הזאת. אחת, נקמה של סדאט, סדאט ברוסים, כי רוסים ב-67 רימו אותו אישית והשתמשו בו ככלי להתחיל את המלחמה, סיפור אחר לגמרי, וכמובן קיסינג'ר ברוסים, כי הם רימו אותו. והוא לא היסס להכניס להם קצת עז קטנה, זה הסיפור של הפחות או יותר, בגדול, של המשך הלחימה. זה הפחות או יותר, אני חושב שזה מה שיש להגיד. רק דבר אחד, רק דבר אחד. וזה דבר, שוב, אני מאוד מודה לשימון, הוא אמר לשפחה של גולדה דבר אחד, אני אומר דבר אחר. כן, הביקורת הכללית, אני אחזור לזה, ביקורת הכללית. אנחנו מדברים כאן בעולם, ידוע, כן, בשביל ניתנה לשון לדיפלומטים, ולא להגיד אמת. ויש ביטויים. הביטוי הזה, הקלאסי, היפה כזה, תפס מקום. אני בטוח שאתם יודעים שאנחנו יודעים שאנחנו נעשה. חבר'ה, זה ביטוי קלאסי. זה בדיוק קלאסי בדיבורים, אני רוצה להגיד לך משהו שלא ידעת, לא רוצה לשים אותך בפינה, שאני אומר, זה ביטוי שקשה לי לצאת מזה, אז אני אומר את זה ככה, תהיה בטוח שזה זה. ההבדל בין השיטה האנגלית, שבפרלמנט האנגלי אומרים, נראה לי שדבריו לא בדיוק תואמים את המציאות, אפשר להמשיך לעבוד. הביטוי ישראלי, אתה שקרן, הכל אותו דבר, רק אי אפשר להמשיך לעבוד. זה ההבדל. השקרנים אוהבים זה. אוקיי. אבל בכל זאת, נחזור לגולדה. מה שאני אומר, בכל הקונספציה הזאת ששמענו דוקטור רום, יש שתי בעיות. א', צריך להגמיש ולהיות מאוד עם האזמל מאוד חד לגבי כל האמירות. זה תמיד קצת שקר, קצת אמת. מה יותר, מה פחות, זה האינטואיציה של ההיסטוריון, של החוקר, איך שרוצים. אבל לא לגמרי לקבל ולא לגמרי לשלול. זה דבר אחד. וחוץ מזה, יש דברים, הרבה נסיבות. יש הרבה נסיבות. זה לא רק תכתובת בין זה לזה, יש הרבה דברים. השאלה הראשונה הגדולה, לגולדה אני עוד חוזר, האם קיסינג'ר הבין משהו במלחמה, לא קונקרטית, בכלל במלחמות. המסקנה שלי שהוא לא הבין, והוא לא הבין באמת אם לישראל מסוכן או לא מסוכן לדחות את הגיוס מילואים. הוא לא הבין את זה. לעומת זאת השני, הגנרל, הבין יותר אולי, ואז הוא יכול להסביר למה הוא כן הבין את הציוד וזה לא. עכשיו, דיין גולדה, לא, ברור תזה שלי או לא? כן, כן. יפה. עכשיו, גולדה. אני לא חושב, קודם כל בספר יש הדבר הזה של שאנחנו יצאנו מדוכאים, ויש כוכביות במקום מילים, ובספר אחר יש מילים שהיו בתוך כוכביות, הכל יש. אבל לא זה. מה שאני לא קשה לי להאמין נאמרו דברים במפורש. אתם ישראלים לא תגייסו. אמנם, אולי מביא את הביטוי, הפעם תצטרכו לחכות שעתיים. אני לא מפרש את זה כשעתיים על השעון, אלא כביטוי כללי. ביטויים כלליים ודאי היו. היה רושם כבד מאוד, שעשה רושם עצום ועצר. וכאן בוא נראה מה עשתה גולדה. מה עשתה גולדה?
הוויכוח התחיל על הגיוס, על הגיוס, אני מדבר על הגיוס, בין דיין ודדו, שכל ישראל כולה, 90% כלומר, בטוחים שדדו צדק, כי ביקש לגייס את כולם, ואני חושב, ומבסס זה בספר, אפשר לא לקבל, אבל אני מבסס זה שדיין צדק. אבל הם הגיעו למבוי סתום, מבוי סתום. לא שום גיוס. מה עשתה גולדה? צריך להבין. עשתה, היא דיברה עם, איך קוראים השגריר האמריקאי בישראל? קיטינג. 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 קבע איתו שני דברים. שני דברים. א', אנחנו לא תוקפים התקפה אווירית מקדימה, ואנחנו מגייסים כל מה שאנחנו צריכים. ברגע שקיטינג, קיטינג, לא אמר לא, הוא כאילו אישר. יש לנו עכשיו אישור, ובאמת גייסנו מה שרצינו. למרות, במקום, בנגד, היא קבעה את הערוץ הזה, סיכמה אותו, עשתה מעשה גדול. לעומת האיסוסים וכל הפלונטר, למעשה, לא כאיסוסים, או פלונטר של הגיעו הגנרלים. אז חבר'ה, לפחות נגיד לו תודה. ליאור. המלחמה סמ"פ בחטיבה 14 בחווה הסינית, ואבא היה מזכיר צבאי של ראש הממשלה. ומשתי הנקודות האלה אני רוצה להראות גם זווית אישית, ובכל זאת אני חושב שלפני 13-14 שנה התחלנו את התזה של הקונספירציה בקפה אלפרדו, שנקודת המוצא שלנו היה ספר אחד שנקרא הקשר המרובע, והיה עוד ספר אחד שהזכרתי לאביתר, ושניהם נעלמו דרך אגב, שבו היה סיפור שלם למה סעדת הוא מרגל אמריקאי. זה שני ספרים שאחד נכתב על ידי שמן, 84 ונעלם. אז זה נעלם. לא יודע, 77. הקשר המרובע נמצא באינטרנט, אפשר להוריד אותו מי שרוצה. חלקו, לא כולו דרך אגב. בדקתי, לא כולו. יש לו, אנחנו קראנו את כולו, וזה לא כולו נמצא שם, כבר מחקו. אבל אצלי במחשב הכל כולו. אז זה בסדר. יצאנו משם על קשר מרובע, ואני חושב שלאט לאט אנחנו חושפים כל מיני נושאים. היום התמקד בנושא האמריקאי, נושא קיסינג'ר. זה הוסיף לי מאוד, רמי. בגדול, מה שאנחנו מדברים בדרך כלל, על שני שלבים של הקונספירציה. השלב הראשון, שאנחנו מדברים על מה שגם רמי דיבר היום. השלב השני זה השלב של הצליחה, ומה שאורי דיבר, זאת אומרת שקיסינג'ר תמך במהלכים ישראלים בשלב השני, שהם למעשה יגרמו למצרים להיכנס למצוקה, ולהגיע לשלב האחרון. שהוא יציל אותם. שהוא יציל אותם. אני התחלתי מ... אבל קיסינג'ר רצה לעצור את המלחמה ב-12 באוקטובר. בסדר, רגע. אני קורא לכל הדברים שאתה גם היום הצגת, וגם מה שאבא התחיל להעביר לי מסרים, והממסד חושד שהוא העביר לי גם חומרים סודיים, אז לא חשוב מה קורה איתי. אבל הוא העביר לי מסרים של שיבושים שנעשו על ידי ישראלים. זאת אומרת, השותפים שאתה כל הזמן חפש אותם, מאיפה ידעו שתהיה התקפה, מאיפה ידעו זה... כל הדברים האלה היו שותפים ישראלים, שעבדו כנראה. עכשיו זה תזה. התזה היא, אתה הראית את האחד פה, את השני שהקשר המצרי והפגישות הסודיות, חשאיות, שאתה מעריך ששם היו כל מיני, בוא נאמר, הנחיות או הסכמה על פעילויות, מה האמריקאים עושים מול הישראלים, אבל היה גם מי ששיבש פה, ודיברתם על שיבושים כבר, ואבא העביר לי אינפורמציה על שיבושים אלמנטריים, כמו שאותה הידיעה בשלוש לפנות בוקר שהגיעה לאבא, ואבא העיר את גולדה, וזה נושא אחר, מי זה באמת אותו שם שאבא אמר לגולדה, ואני לא בטוח שזה מאורן דרך אגב, ויש לי איזה סיפור אחר. גולדה אמרה, ישראל, מה עושים עכשיו? זה מאוחר מדי, דיברתם על 48 שעות, גולדה ידע את זה דרך אגב. ידע שאם לא יהיה התראה של 48 שעות, איחרנו. שלוש לפנות בוקר, טוב ישראל, אני מבקשת שמשה דיין יהיה עוד שעה
במתכל, ויהיה דיון דחוף כדי להתחיל גיוס מילואים עוד לפני 7 בבוקר. דיין הודיע שהוא לפני 9 לא מגיע. לא מגיע. ואת זה אבא אמר לי פעם אחרי פעם אחרי פעם. היו לו יחסים מאוד מיוחדים עוד ממלחמת השחרור עם דיין, וזה נגרר כל השנים, גם הקריירה שלו שובשה על ידו, אבל לא משנה, וגם בששת הימים היה את הקטע יש כל דיין וכו', אבל זה שיבוש אחד. דבר מפתיע שלא כולם מכירים ולא שמו על זה פוקוס, בשביעי לחודש שדיין חוזר מהתעלה, הוא נכנס לגולדה, אומר לה, חייבים לסגת לקו אל הריש שרם א-שייח. אני לא יודע כמה מודעים לאמירה שלו. יש שם קטע שלם, כי דאדו היה לפני זה והסביר לה את המצב. גולדה גם לא הייתה במלוא יכולתה, הייתה קצת מטושטשת, וכמעט היא קיבלה החלטה על נסיגה לקו אל הריש שרם א-שייח. אבא אמר, תעצרי. דאדו היה בשדה התעופה בשדה דוב, ביקש מהרלש שיחזיר אותו, וחזר, דאדו עוד פעם מציג, גם דיין, ואבנר שלף בעדות אומר, אבא שלך לקח את גולדה הצידה, חזרו, ואבא אמר, גולדה החליטה שנשארים ולא נסוגים לקו הזה. מאיפה הוא לקח בכלל את הנסיגה? כי כנראה שמישהו פה ידע את השלב הבא. השלב הבא היה השלום. תהליך השלום כמו שנסגר עם זה. אם נלך קצת אחורה, אז כנראה שבראייה הכללית, קיסינג'ר, שהוא פה זה מושך את הבחוטים, וזה שהגיע למסקנה שלמרות כל הדיבורים והציטוטים, המצב הפוליטי במדינת ישראל ומצב הישראלים, כמו שתמיד אנחנו, לא יאפשר לשום ממשלה, ובטח לא של מפלגת העבודה מפאי, להוליך מהלך של שלום שבו ימסרו את כל סיני. זאת אומרת, כל התהליך הזה היה באיזשהו מקום ברור, ומאותו רגע צריך לעשות תהליך אחר שבו בסופו של דבר המצרים יעלו את כבודם, לישראלים כעם יורידו את האף, ואז אפשר יהיה לדבר על שלום, וזה הבסיס לכל מה שאנחנו מדברים כבר, אני חושב, 14 שנה, 15 שנה, וכל מה שאתה מציג פה רק עוזר להמשיך את זה. לדעתי, יש עוד הרבה נושאים שאני יכול לזה, אבל לדעתי ייקח עוד 100 שנה, שבאופן רשמי, כל הנקודות וההיבטים של הסיפור הזה התגלו. כל פעם מישהו מוציא, כמובן שיש הכחשה, יש ניסיון לפעמים ברוטלי ואלים, להשתיק את הסיפורים או אי התייחסות מוחלטת למה שאנחנו אומרים. יום אחד אולי יתגלה ואולי... דיין, גויס על ידי קיסינג'ר. אלי, אין לך מה להגיד? מי עוד רוצה לומר? חכה. אתה רוצה להגיד משהו? תמיד אתה רוצה לשאול, אז לא, בוא תשאול. הייתי רוצה רגע, שאלה... תמיד אתה רוצה משם, תבוא לפה. איך אתה מבין את זה שדיין יצא... רגע, לא, אתה רוצה לשאול משהו, בוא לשאול. מוצם, אריאל, מוצם. מוצם. רגע, רגע. כן. יש לי כאן בעצם, אני אסמצם. רק שאלה אחת. איפה היה, שאלתי אותך בהפסקה, איפה היה המוסד בכל הסיפור הזה? איך זה ש... המכשיל הגדול. איך זה... שזמיר, שצלח את אסון הספורטאים במינכן, נשאר על כנו, שצלח את האסון שלנו במלחמת יום הכיפורים, צלח את זה בשלום, ועד היום הוא מפמפם לנו, והוא יצא נקי מזה. איפה המוסד? הוא הודיע על מלחמה, אבל אף אחד לא קיבל את ההמלצה שלו. אני לא יודע מה הוא הודיע. הוא התריע, ואף אחד לא קיבל. עכשיו, זה מוזר. עכשיו, דבר נוסף, עוד שאלה אחת על גולדה מאיר. גולדה מאיר יוצאת האישה הרעה בכל המשחק הזה, כאילו שהיא לא רצתה שלום, כאילו שלפי מה ששימון אומר, שכן, המצרים בחיים לא היו מסכימים, ואנחנו... אם היא לא הייתה מתעקשת, היום לא היה לך שלום. כן. שמי גדעון סניר, דוקטור, אני עוסק במשא ומתן בינלאומי, בהיבט של השפעת הבדלי התרבות, הניהול משא ומתן.
במילה אחת אני רק יכול לומר שמסע מתן בין ישראל לפלסטינים מבחינה מקצועית הוא המסע מתן הכי גרוע שאי פעם אני מבחינה מקצועית נתקלתי בו, ומגלה אי הבנה מוחלטת של הישראלים כיצד מתנהל למסע המתן בתרבות שבין מזרח ומערב. זה רק באופן כללי מה באמת שאני עושה, אני מרצה את זה באקדמיה. אני פה פעם ראשונה ואני מאוד מתרשם מהפעילות, רציתי להגיד כמה הערות. הערה ראשונה לרמי ששאלתי אותו בצד, מה הייתה המטרה של קיסינג'ר? הרי תמיד בכל הערכת מצב שאנחנו עושים, יש תמיד הגדרת הכוונה. פה לא הבנתי מה הייתה הכוונה, הייתה טקטיקה? להחליט את ההגמוניה הרוסית בהגמוניה האמריקאית לא יודע. במצרים. אני רציתי לשמוע ממנו. זה הייתה הכוונה שלו. זה הייתה הכוונה שלו. אני מצפה שבסיכום תגיד מה הוא רוצה להשיג עם כל המניפולציה הזו, והאם הוא השיג את המטרה שלו. אבל לא הגעת לסיכום הזה, וזה מה שהייתי רוצה. עכשיו, מבחינת המלחמה עצמה, לשימון, איפה שימון? הנה. לא, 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 סליחה. מיכאל. לגבי הפרויקט... אילן. אני במקרה הייתי במטכ"ל באותם ימים, במחלקת הדרכה. חזרתי משליחות בחוץ לארץ, במחלקת הדרכה קצין זוטר. ביום שישי, שהתשע וחצי בבוקר, בנדי, אלוף בנדי, ראש מעד, אסף את הקצינים והודיע לנו, מחר, יום שבת, בשעה 2 מלחמה, מסוריה ומצרים, בוודאות מלאה. אבל לא היה מצב של דחייה, כמה למרות... בשעה 2 טוב? מה? הוא אמר בשעה 2? כן, כן. ביום שישי בבוקר, בשעה 9 וחצי... ראש מהד. ראש מהד. אוקיי, מהד זה חלק מהאגם. ידענו, קצין זוטר, בוודאות מוחלטת, בדיוק את שעת השין של המלחמה. היה לי תפקיד חירום, במקרה הייתי בקצין סיוע של גדוד 682, זה חטיבה 55 לשעבר, עברתי איתם את כל המלחמה, כולל העיר סואץ, שכאן מישהו הזכיר, נרגו מימיני ומשמאלי, אני יצאתי מזה בסדר. אבל מה שרציתי לומר, שידענו בוודאות מוחלטת 30 שעות לפני שיש מלחמה. בראשון לאוקטובר. אני מדבר... לא, בוודאות מוחלטת, בלי סיכות. אז זאת רק הערה כדי להבהיר לאילן את השמה שעוד גם בתשע, לא ידעו בדיוק מה, ידעו בוודאות מוחלטת בעניין הזה. לגבי רמי, עוד שאלה אחת שאלתי אותו בצד, מה היה המניע של קיסינג'ר? אמרת בסוף אגו. שזה היה המניע שלו. עכשיו, נכון הוא ש... לא, לא, השערה, אני יודע, השערה. אז זה קצת מסוכן, אם כי אנחנו יודעים בוודאות, כבר יש לנו מחקרים שמעידים על כך ש-75% מכל המלחמות הגדולות ב-400 השנים האחרונות היו מסיבה של אגו. זה נכון. למי שיוזם את המלחמה, אבל קיסינג'ר לא בא ליזום מלחמה, כבר כמצד של מדינה, ואחר זה תומר של אגו. זה מעניין, ואם אחד אפשר לפתח את הנושא הזה, זה יהיה לתועלת. מילה אחרונה לגבי הסיוע הצבאי. אני בתאריך הזה, 22, הייתי בתוך העיר סואץ, וירינו כל הזמן על הארמיה השנייה, נכון? השלישית. שלישית? ירינו כמו מטורפים, תותחים ברוך כל הזמן. אז זה לא רק שהביאו, אז אני לא יודע אם היה מחסור בכלל בין תחמושת, המחסנים היו ריקים, הם פשוט היו בצנרת עד שהם הגיעו לחזית. היה לו המון תחמושת כמה שרצינו, לא היה חסר כלום. אז אני יכול לא בטוח שהגאווה הזאת שהיה חסר תחמושת בפגזים, 155 הרינו כל הזמן, כמו מטורפים, לא היה חסר כלום. אז אני לא בטוח שזה בדיוק היה הטרנינג פוינט הזה של... אבל אוקיי, אני רק כמה הערות וזה נסיים, תודה. אז קודם כל, השאלה ששאלתי, מתי הסתיימה... בכל רם. הסתיימה מלחמת, וזה סיים אותה, קיסינג'ר, את המלחמה בווייטנאם, האם המומחים יכולים לעשות השוואה בין הדרך, התהליך הדיפלומטי, או לא מדינות שירגן את השלום פה, וירגן סיום בסופו של דבר שלום נמכם. אז זה סתם שאלה להעביר. אבל אני בתור גרופה של הפורום, אני חוזר על זה, אני מנסה להביא אנשים לכאן.
פעם את שימון, פעם הבאתי את זה ופעם הבאתי את ההוא. כן. ואני מקבל תגובות, מתעסקים עם היסטוריה, היסטוריה, היסטוריה וזה. היום, עכשיו, הכותרות של השבועות האחרונים, בשבועיים האחרונים, אני אומר שלוש כותרות. אחד, שמציב התלונות של בצהל, בריק, לא יושן בלילה, כיוון שצהל לא מוכן למלחמה. ראיתי איזו כותרת מבהילה, שגנרלים בצבא האמריקאי הלכו לטראמפ ואמרו לו שישראל לא מוכנה למתקפה של החיזבאללה. וגם בריק לא יושן כיוון שכאילו אנחנו לא מוכנים למלחמה. אז אני שואל את עצמי, בעוד 50 שנה, איפה יהיה אורי מילשטיין של התקופה ההיא, ומאיפה הוא יכתוב את הספרים שלו להיסטוריה על גדות ההדסון ועל גדות הירקון. והייתי מציע להרחיב את הפעילות של הפורום הזה קצת, להתעסק ממש באקטואליה. שבוע, בחודש הבא, אקטואליה נטו. זהו, אוקיי, זה ההתחלה, זה הסנונית הראשונה. יש עוד מישהו חוץ מהאביתר שיש לו מה להגיד? בוא. ותציג את עצמך. נציג הקיבוץ הדתי, לא? חנוך ויינרח, רמת גן. קיבוץ רמת גן? כן, בכל רם. אחד מרכזי שאני לומד מהנושא הזה של קיסינג'ר, אני מבין גם שיש עוד... עוד בעצם זוויות בתוך הפאזל הזה. כמו שאתה הצגת, יש את הזווית המצרית ויש את הזווית הישראלית המשבשת. זה פאזל אחד שלם, אבל אם אני אתמקד בקיסינג'ר, שזה נושא הדיון של היום, אז אם אני מנסה לבנות איזשהו מודל שבאותו זמן, בזמן מלחמת יום כיפור, כשהיה נשיא של ניקסון ושר החוץ קיסינג'ר, ודיניץ היה... דיניץ היה שגריר ארצות הברית, ומוטה גור היה אמור לנהל איזשהו מערכת של איסוף מודיעינית, או איזשהו קשר מול ארצות הברית, כשאנחנו לומדים שקיסינג'ר עסק בשיבוש כל המערכת הזאת. אז אני קופץ רגע בהיסטוריה, לעשר שנים אחרי זה, בזמן רייגן, שג'ורג' שולץ היה שר החוץ, ורוזן היה שגריר ארצות הברית, ומי שהשלים את הפאזל הזה של האיסוף המודיעיני, זה היה יהודי בשם ג'ונתן פולארד, שהכניס כנראה אותו אחד, היינו צריכים אותו באותו זמן, גם מלחמת יום כיפור, איזה אחד כזה מבפנים שמעביר את המידע הזה, כשיש איזה כל מיני יהודונים, או איך קוראים לזה, כמו קיסינג'ר, שמנסים לעשות לך מהלכים וזה, ואנשים מתבלבלים כמו שכנראה, זה לא סתם ככה שדיניץ נכנס לסטרס, לא דיניץ, סליחה, מוטה גור, כי עשו לו שם שיבושים פנימיים. אז אני מבין שיש פה מערכת שצריכים גם את מישהו מבפנים שמשדר פה את הדק, כי יחסי ישראל לארצות הברית, עם כל הכבוד לארצות הברית כידידה הכי גדולה, ראינו כבר במידע שפולארד העביר לנו, שזה נשק להשמדה ישראל, להשמדת ישראל עבר, עבר, כאילו נשק של להשמדת ישראל היה המידע שהיה בתוך המרטפים של של הפנטגון, אז זה נקודה למחשבה בנושא של יחסי ישראל ארצות הברית. אני רגע מתעלם מנושא מלחמת המפרץ, כי אני לא יודע על זה מספיק. אני מניח שגם שם היו, היה מידע שאנחנו לא תמיד יודעים עליו, שמה ארצות הברית רצתה לעשות. איזה תפקיד ייחסה לישראל, מה הפיון היו בתוך המקום הזה, ומה הייתה מוכן להקריב ביחס לישראל. ואז אני מדלג לתקופתנו אנו, כי זו הנקודה המרכזית. שאני תמיד חותר אליה. אני כנמנה על הימין בישראל, עם רוממות טראמפ בגרוננו, וחרב פיפיות ג'ייסון גרינפלט וקושנר, אנחנו כל הזמן מפארים אותם וסומכים עליהם שהם ידאגו לנו, ואני רוצה להגיד, אני רוצה להעלות סימן שאלה על זה, שאני עם כל הימניות שלנו וכביכול שלי וזה, צריך לשים לב, אנחנו לא נמצאים פה בזה, האנשים האלה יכולים גם להקריב אותנו, והקריב אותנו זה כמו שאני שם לב בנושא הזה של, אני רוצה להביא דוגמה לא מארצות הברית, אלא מרוסיה. כשאני שומע, אני קורא את העיתונים, כמו שאני שומע את הרוחות הנשורות בצבא, במילואים, אני יודע מה, כולם אומרים, רוסיה היא איתנו.
רוסיה היא איתנו, בסוריה היא תרגיע את הסורים, מה זה התנפץ לנו היום בפרצוף. הדבר הזה, אני רוצה, חושב שצריך לשים לזה גם את הדגש, גם ביחס לארצות הברית, עם כל רוממות טראמפ בגרוננו. אני אסיים את הנקודה הזאת ששמעתי במוריי ורבותיי בתואר שני במנהל עסקים בקריית אונו, בהקשר הזה של קיסינג'ר, שאם אתה לא עסוק בלביים את הסרט שלך, אתה משמש כשחקן וניצב בסרט של מישהו אחר. זה מה שקרה לנו אצל קיסינג'ר, שעסק בלביים את ה... כלומר, מה שנקרא, אנחנו צריכים לקחת את גורלנו בידינו ולשים את האנשים שלא מישהו יערבב אותנו מלמטה. זה בהקשר הזה של... בהקשר הזה של ארצות הברית, ואני רק רוצה לסיים באמת שזה... מורשת אורי מילשטיין זה להשריש את היסודות הפלמחניקים בצבא. לשרש, צודק. זה באמת נושא הזה של הזלזול בסדת. כאילו זה, בוא נגיד, או זה עירה שגדל בפלמח, או כל מיני דברים כאלה, לייחס לצד השני את האפסיותו. יש בזה יתרון, כי אז אתה כביכול מנפח לעצמך את האגו, אבל יש בזה גם חיסרון אם אתה אמור לנהל מערכת מודיעינית. קודם כל, קשר להערה שקודמי, אז יש פתגם שיותר מתאים למזרח התיכון. אמר את זה בזמנו, אני חושב, סולימאן דמירל, שהיה ראש ממשלת טורקיה, ואתה תבין בדברים האלה. הוא אמר, במזרח התיכון, אם יש ארוחה ואתה לא מוזמן לארוחה, כנראה שאתה חלק מהתפריט. וזה יותר רלוונטי לעניין שלנו. לגבי קיסינג'ר, טיפה רק להבין אולי את מה שייצב אותו. קיסינג'ר, זה לא אני, הוא בעצמו אמר. מבחינתו, הדוגמה למה שהוא היה רוצה להיות, זה הנסיך מטרניך. הבן אדם שאחרי נפילת נפוליאון, עיצב מחדש את אירופה. היה פאזל שלם, הכל היה בבולגן, והוא בנה את זה מחדש. כך הוא ראה את עצמו. וצריך גם לראות באיזה סיטואציה הוא היה. כביכול, הוא רק מזכיר המדינה. באותו זמן, הנשיא היה ניקסון, בן אדם שלא היה ברווז צולע, אלא ברווז למעשה מרות לחלוטין, בעקבות פרשת ווטרגייט, שלחלוטין לא תפקד. סגן הנשיא, ספיירו אגניו, גם כן היה עסוק עד מעל הראש, תוך כדי מלחמת יום כיפור הוא הודח בגלל בעיות מס ודברים כאלה, כלומר לא היה אף אחד מעליו שיכול לשלוט בו. מה? בדיוק, ובזמן הזה, בדיוק זה מה שאמר אז ספיירו אגניו, ולתוך זה נכנס קישינג'ר, כולו עם רצון לבנות את העולם הזה. דבר נוסף, אני מסכים גם מה שאמר פה דוקטור ברונשטיין, כשמישהו קורא נגיד תיאוריות קונספירציות בצורה הפשטנית, נגיד כמו הקשר עם רובה, אומר כן, היו כמה קונספירטורים, הרוסים, האמריקאים, המצרים, וכולם עובדים בתיאום ובהעצמה, וכל אחד מחזיק את הסולם לשני. מה פתאום? זה בערך יותר דומה, כמו שאנחנו רואים היום בסוריה. יש את האיראנים, הסורים והרוסים שכביכול בעלי ברית, וכל אחד מנסה לשקר ולתחמן את השני כל הזמן. גם שם סביר שהיה ככה, ולכן גם יש חריקות בכל התיאוריות. עוד שתי נקודות. א', שאלה, שאלה תשובה, אולי אנשים יודעים יותר טוב. הרוסים הרי, במלחמת העולם השנייה, הם היו אלופי העולם בהונאה. את המתקפות הגדולות ביותר שלהם, עם מיליוני חיילים מול הגרמנים, הם עשו בהפתעה מוחלטת. איך הם עושים דבר כזה? כתוב בספר. אוקיי, אני מבטיח לקרוא, אבל אני אפשר במשפט אחד. כבר קנית אותו? לא, יותר מספיק אותי. היה הזמן. שאלה שנייה, אם כבר, בקשר גם לתיאוריה שאמרו פה, אם כבר, במקום נשיא מצרים, אם הוא רואה דבר כזה, הרבה יותר הגיוני מצידו, לא לשלוח את אשרף מרואן, אלא להקדים את המתקפה. להגיד לכולם, 24 שעות קודם, עם מה שיש. לא, הוא רצה שאתה תתקוף, לא הוא יתקוף. לא, התיאוריה הייתה פה, ששלח את אשרף מרואן, כדי שלא נגייס מילואים בזמן הזה. זה היה תיאוריה שהציג את הדבר האחרון. אני לא קבל את זה. בסדר, זה בסדר. ודבר אחרון שהוא לא קשור לעניין הזה, אבל להיות שזה עולה לגבי התפקוד של חיל האוויר במלחמה, שכמובן היה טעון שיפור, אם להגיד בעדינות, אבל רק להזכיר שני דברים. א', הייתה פקודה שנקראה שריטה, שהיא יודעה בדיוק למצב כזה, של תקיפת כוחות הקרקע של האויב, בלי שלפני זה הושמדו מערכי הנ"מים של האויב, פקודה שהייתה מוכנה להפעלה בחיל האוויר, ולא הופעלה ביום כיפור. למה? שאלה טובה. אבל הייתה שנייה שנייה. אני אומר, לחיל האוויר למעשה לא קיבל אפילו את הצ'אנס שלו, כי הייתה פקודה והיא לא בוצעה. דבר שני, ביום ראשון בבוקר קיבלו פקודה לצאת למבצע מסודר, כמו שיודעים, מבצע תגר להשמדת מערכי הנ"מים במצרים. בוצע השלב הראשון, כנראה בהצלחה סבירה. מיד אחרי זה, קולות הושיעו, עוצרים את הגר, חיל האוויר עולה צפון בצורה
לא מאורגנת, לא מצליח שם, ומאותו רגע זה כבר כל כאוס, כלומר אפשר לומר שחיל האוויר למעשה לא קיבל אפילו את הצ'אנס להצליח או לא להצליח במלחמה, כי הוא פעל בצורה לחלוטין לא מוצלחת. מי שקורא את הספר שלנו מקבל, אמור לקבל את הרושם שהבעיה ביום כיפור, בעייתנו ביום כיפור, לא הייתה מודיעין. בכלל, אני מאלה שטוענים שהמודיעין הוא תפל או אפילו תת-שולי, למרות ההשקעה הגדולה בנושא הזה. מה שהיה, זה היה כישלון אגמי עצום בתורת לחימה, בבניין הכוח, ובכל צד שאתה יכול לראות באגם. תראו, היה למשל, הוכרזה ביום חמישי, הוכרזה כוננות ג' צהלית. אחורה. מה קרה? למה לא ראו אותה? כי יש לנו צבא מבורדק עם מפקדים ברדקיסטים שעשו, כל אחד עשה חגיגה לעצמו. מפקד אוגדה 252, אלברט מנדלר, אמור להתחלף בשבעה באוקטובר. הוא לאנשיו אומר שהוא לא מאמין שהוא יתחלף. כלומר, הוא רואה את מה שקורה בצד המצרי ויודע שתהיה מלחמה. במה הוא עסוק באותו זמן? במסיבות פרידה. שבועיים או יותר, מפקד האוגדה חוגג. חוגג פה, חוגג שם, חוגג זה. ומה קרה? בינתיים, כלום, שום דבר. חיל אוויר מקבל פקודה להתגייס ביום חמישי. כלומר, צוותי אוויר, סליחה. וגם חלק מהצוותים הטכניים. ביום שבת, ב-12 בצהריים, אלברט מודיע לאנשיו, מלחמה היום בערב. מאיפה המציאו את היום בערב? אלוהים יודע. בשום מקום זה לא מופיע, וזה מעניין. אבל כשמבקש מגד 9 לקדם את הכוחות שלו בערך 30 קילומטר, הוא עוצר אותו. זהו, לא לזוז, אתה תרגיז את המצרים. מישהו כאן, זה נראה כמו מערכת שהמוח המרכזי שלה הוקע בנבוט. איפה גורודיש? מה? איפה גורודיש? גורודיש הוא מטייל בנסיעה פרטית, אבל מה זה משנה? גורודיש אישית מגן על המדינה? אני רק תומך במה שאתה אומר. הנקודה החשובה שכאן כל מגד שניסה לפעול עצמאית בניגוד לפקודת מפקד האוגדה, ואל תשכחו, אלברט מפקד על כל חזית סיני, מבודפסט ועד גבולות מרשל. כלומר, שתי החטיבות שנמצאות שם והחטיבה שנוספה תוך כדי הלילה הם תף פי שלו. יש כאן ברדק מוחלט שמתחיל מלמעלה ועוד למטה. עכשיו, הערה אחרת ששכחתי להגיד קודם, בצהל יש שבע, היו שבע אוגדות, אז שבע מפקדות אוגדה במלחמה. דיין רצה לגייס שתי אוגדות. דדו רצה לגייס את כולן. שאלה, יש לו למשל מדים לתת לחיילים בשבע אוגדות? עד סוף המלחמה היו חיילים בשריון שלחמו בבגדים אזרחיים ובסנדלים, כי לא היה להם לא נעליים גבוהות ולא סרבלים ולא... עכשיו, מי שהיה פעם בטנק יודע שלהיכנס לטנק בלי סרבל זה סכנת נפשות, בערך כמו לנהוג באופנוע בלי קסדה. קסדות גם כן לא היו, דרך אגב.
וגם וחלק מהאנשים קיבלו כצדות בריטיות. יתר על כן, בצהלים ובעוד כמה מחנות גדולים של השריון, נשארו חיילים עד היום האחרון למלחמה, עד הפסקת האש, שלא גויסו, לא חוילו, סליחה, הם גויסו ולא חוילו, כי לא היה במה לצייד אותם. אז מה דדו רוצה לגייס שבע אוגדות? עם מה? עם אבנים? עם רוגטקות? גם רוגטקות לא היה לו. טוב, לפני שרמי יענה, רמי, יש לך מה לענות? חלק מהדברים. טוב. יש רק הערה. כן, מה הערה? היו הרבה דברים בנושא של הקונספירציה באמת, עם השיתוף הקטע הישראלי. כן. פינוי מוקשים, פתיחת רגליים מפה, פתיחת רגליים מהצד השני, הכל מתוכנן לפי איזה תסריט מוכן מראש. ובזה לא נעבור כל השמעתי של היתם. וג'ו אלון אולי לקשור אותו גם. חבר'ה. לעשית את הזרחה. אף פעם לא נוגעים בכל, ולא כולם מרוצים, ויש כאלה שחושבים למה פה ולמה שם, אבל זהו, זה המצב. תשמעו, כיוון שבא רמי ודיבר על קיסינג'ר, ומיכאל עוד הוסיף שנראה כאילו יש משהו בין קיסינג'ר לבין סעדת, וכאילו יש קונספירציה שם, אז אני רוצה לומר לכם משהו. אם הם יברצו, נגיד ככה, אם הרעיון של סעדת, כמו שגם אתה אמרת במסע ומתן ובארגון מחדש, וגם אם הרעיון הוא לארגן מחדש את המזרח התיכון בצורה כזאת שיש שלום אמריקאי, פקס אמריקה, צריך להבטיח שהישראלים ישחקו את המשחק. אי אפשר להיות בטוח, תהיה מלחמה, זה עסק רציני המלחמה, זה גם עולה הרבה כסף. ולכולם, צריך להבטיח את זה. והנה אנחנו, באה תזה ואומרת, שאם קיסינג'ר אמר לנו אל תפתחו, אז כאילו היה בטוח, או יצא ככה, שאם הוא אמר אז לא פתחנו, אם הוא אמר אז לא תקפנו, אם הוא אמר אז... חברים, אם אתם תקראו את כל הפרק על הקונספירציה, ואני אביא לכם רק דוגמה אחת או שתיים, חוץ מהדוגמה שהבאתי על סואץ, שאין לה, בינתיים לא קיבלנו עליה תשובה, אמנם מיכאל, דוקטור ברונשטיין, אומר, אין הוכחה. בוא אני אגיד לך משהו, דוקטור ברונשטיין. ההוכחות הטובות ביותר זה לא המסמכים, אלא הרואים בשטח. המסמך הכי טוב זה מה שקרה, ולא מה שכתוב. אז באים אנשים ואומרים, אין אקדח מהשן. אין אקדח מהשן? יש פצצות, ויש תותחים, ויש 3,000 הרוגים, ואז בודקים איך זה היה. עכשיו, כאמור, יש המון המון אינדיקציות, כמו שאבי אמר, ששיתפנו פעולה. קודם כל, הדבר העיקרי, אבא של אבי ליאור היה היועץ הצבאי של גולדב לפני זה של אשכול. ואם אבא של אבי ליאור, זה אני אומר לך מיכאל, אבא של אבי ליאור, ישראל ליאור, לא, זה לאחרים אני אומר, שהוא, אם מישהו ידע משהו, זה הוא ידע. ואם הוא בא ואומר, למשל במקרה שהזכרת עם דיין, שבמקום לבוא בשעה 7 או בשעה 6, הוא בא בשעה 9, זאת אומרת דחה את הגיוס, אם הוא אומר את זה מיכאל, זאת הוכחה, אי אפשר להגיד זו לא הוכחה, אתה צריך להתמודד עם זה, לא רק שאין לך איזה מסמך פה, מסמך שם. אבל אני רוצה לתת לכם דוגמה, איפה פה ליאור נשאר או הלך? היה פה איזה איש אחד שבא מהשבק, ישנו מולי, יש פה יהודי, אתה רוצה לספר את הסיפור שלך, לתת את הסיפור? טוב, אז אני אתן אותו בקצרה, כי אנחנו עוד נרחיב. יש יהודי אחד מה השם הפרטי שלך? יהודה. ליהוד. לפני כמה ימים מרים אליי טלפון יהודה ליהוד, והוא אומר לי, תשמע אורי, אני מסכים עם כל תפיסת הקונספירציה שלך. אמרת את זה, לא? נו, לפחות מישהו מהשבק, לא סתם אחד, היה פה ושם, אחראי פה, אחראי שם. מסכים זה מצוין. בייחוד שהשבק זה בהחלט ארגון של קונספירציות ומארגני קונספירציות. מה מספר לי ליהור, זה כדאי שתשמעו,
שבכלל הוא ארגן רשת, הוא ארגן רשת. והרשת הזאת בעצם כאילו עבדה לטובתנו והביאה מידע למצרים, אבל בעצם עבדה עלינו ודיווחה את כל מה שקורה לנו, דיווחה למצרים, ולנו דיווחה דברים לא נכונים. מה עשינו? מה עשינו לרבות מה הוא עשה עם אנשים שעבדו איתו? לקראת העניין של הצליחה, זאת אומרת של מבצע אבירי לב, עשו מין הונאה ושלחו כל מיני מכוניות וטנקים מקרטון לאזור קנטרה, זאת אומרת טנקים מקרטון וזחלמים מקרטון והכל, לאזור הצליחה הצפוני, זאת אומרת לאזור נגיד קנטרה, ואז הם, האנשים שלו, הרשת שלו, רשת משמר, נכון? היא דיווחה שאנחנו הולכים לצלוח מצפון, ואז צלחנו מדרום, והמצרים לא חיכו לנו, כי הם חיכו לשם. זה סיפור יוצא מן הכלל, אז הנה שמעתם דבר ש-95% מכם לא שמעתם. וגם אני לא שמעתי, למרות שזה התפרסם פעם. אבל אני על העניין הזה רוצה להגיד לכם משהו. לא, לא פה, את יצא החוצה ודבר. תראו, חבר'ה, אנחנו הולכים לצלוח ב-15 לחודש. איפה אנחנו הולכים לצלוח? בחצר. מה זה החצר במצמד או דרסוור? שאריק שרון, כשהוא היה אלוף פיקוד, הוא ארגן את כל המקום לצליחה. נו, המצרים ידעו, הם ראו את זה, זה לא צריך מסמך, הם ראו. עכשיו אנחנו מתחילים להתכונן, וב-15 לחודש בבוקר, וזה מיכאל כתב בספר, אז כמו שמיכאל אמר, זה כתוב, זה כתוב גם בפרקים על הצליחה. אנחנו את כל, אומנם את, את הקרטון שולחים לתעלה, אבל את, את גשר הדוברות, 12 או 11, כי סיפרו ככה הטנקים, מעבירים מצפון לדרום. המצרים ראו את זה, זה היה גם כן, הם ראו את זה וראו את זה. בפועל, מה מתברר? מתברר שכשאנחנו צולחים, לא רק שלא עוצרים אותנו, ולא רק שאנחנו מגיעים לתעלה, אלא כשהצנחנים, זאת אומרת, החטיבה, חטיבה 55, במלחמה היא נקראה 247. כן? כשהחטיבה הצנחנים, את הגדוד של דן זיו, צולח את התעלה בסירות, אין אף מצרי שם, אין אף מצרי שם. עכשיו השאלה הנשאלת, השאלה הנשאלת היא זאת, נכון שיש טוענים, יש כאלה שתראו, יש כאלה שטוענים שמחפשים את כל הסיבות להראות למה צהל היה בסדר ולמה הכל היה בסדר. אז למשל, למה בתפר בין הארמיות לא היו מצרים? כי לא היה מספיק כוח למצרים, לא הייתה איזה פלוגה, לא הייתה איזה פלוגה שאפשר היה לשים במצמד או לשים על יד מצמד. להפך, לפני זה היו ואחר כך סילקו אותם, והם יום שלם הסתובבו שם ולא... זאת אומרת, במילים אחרות, נתנו לצהל לצלוח תעלת סואץ. עכשיו, אני מסכים איתך שאפשר להכניס כל דבר לקונספירציה. אבל אתה יודע מה, אני אספר לך סוד. אפשר כל דבר להכניס לכל דבר. אפשר לייחס כל דבר לכל דבר. אבל, נגיד את זה ככה. מה זה השערה? זה בן דוד של תיאוריה. מה זה תיאוריה? בא להסביר את המציאות. זה לא מציאות התיאוריה, היא באה להסביר את המציאות. ומה אנחנו החוקרים, נגיד, חוקרים, אבל קצת שמבינים את העניין המתודולוגי, מנסים, איזה תיאוריה מסבירה יותר טוב? לא שהיא נכונה, לא שאין עוד בעיות אחרות. גם איינשטיין עם התיאוריה שלו, לא רק שהיא הופרכה יותר מאוחר, אלא כשקיבלו אותה, גם היו בעיות, נגיד לגבי ניוטון. בא ואמר, כולם הסכימו, אבל יש איזה בעיה קטנה, טוב, אלוהים יסדר את הארגון. חברים, השאלה נשאלת, מה מסביר יותר טוב את מה שביום הכיפורים היה? זאת השאלה. ומה את רוב הישראלים, וזה אחת הבעיות של התרבות הקלוקלת, הביטחונית של הישראלים, כל הזמן הישראלים, אני מתכוון על אנשי מערכת הביטחון, בעצם מחפשים איך בעצם לבוא ולומר שתפקדנו מצוין, ולא ייתכן שהייתה איזה קונספירציה, ולא ייתכן שהיינו בלתי מוסריים, ולא ייתכן שרימינו. חבר'ה,
רימינו, והילדים בלתי מוסריים, והשאלה היחידה היא, כאמור, המבנה התיאורטי שנקרא תיאוריה, או לפני זה השערה, מה מסביר יותר טוב? ומה לעשות, חברים, שהקונספירציה מסבירה את מה שקרה הכי טוב? אולי לא הייתה, אולי לא הייתה, אבל חברים, אנחנו בעידן המדעי, לא בעידן של האגדות של הומרוס. מה שמסביר יותר טוב, זאת האמת. אין חוכמות, ככה זה, ככה, ככה הגענו למה שהגענו. ולפיכך, כיוון שהתיאוריה הזאת מסבירה הכי טוב, אז אלה שרוצים להסתיר אותה, מארגנים ספר אצל אבירם ברקאי, שעוד לפני שזה יצא, להראות שזה לא נכון. עכשיו שמע, לסיכום, אתה אחר כך תגיב. לסיכום. אין אירוע שאין פה איזה קונספירציה. למשל, יש פה גברים, אם לא כולם, אז 95%, חוץ מהנשים שלהם, יש להם עוד נשים. אבל הם עושים קונספירציה. עם אותה אישה, הם עושים קונספירציה מול האישה החוקית שלהם. חברים, זה המצב. מה לעשות שאצל הגברים זה 95% ואצל הנשים זה רק 90%. זאת אומרת שכולם עושים קונספירציות. עכשיו, בעסקים אנשים עושים קונספירציות נגד אנשי עסקים אחרים ונגד הממשלה וכל הזמן עושים, ומה על זה אמרו כבר חכמינו בתורה? בתחבולות תעשה לך מלחמה. מה זה תחבולות? זה קונספירציות, חברים, אין חוכמות פה. דוקטור רום, זה לא בתורה, זה בתורים. בתנ"ך, בסדר. קדימה רום, תסביר. אז קודם כל עוד פעם תודה על זה שהזמנתם, הזמנת אותי. לא רק אני, ואתה, כולם הזמינו אותך. כולם, שמחתי להגיד. עכשיו כמה תגובות. לך אחורה קצת. עכשיו כמה תגובות. לגבי המילה קונספירציה, א', זה לא מילה שמפחידה אותי. צריך לרך אגב להבין, למשל, שיש את הנושא של קנדי, לא העלו פה, אבל הרבה שנים כולם אומרים קונספירציה קנדי, קונספירציה קנדי, מה שלאחרונה לא מזמן קראתי, שב-1978 ועדה של הסנאט האמריקאי קבעה שקנדי נרצח בקונספירציה. אז הרבה שנים תמיד אמרו שאיך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות, יש קביעה. אז הנה קנדי, היום יודעים, הם לא הצליחו לקבוע מי עמד מאחורי הקונספירציה, אבל יש החלטה של הסנאט האמריקאי, קנדי נרצח בקונספירציה, נקודה. היה יותר מיורה אחד, נקודה, זה היה, אז הנה קונספירציה. והאם זה נכון עכשיו, או לא? אתה יכול להוכיח? לא, הם הוכיחו שכן, הייתה קונספירציה יותר מיורה אחד, מדברים שלפחות שלושה, אולי אפילו יותר יורים היו בו, לא רק לי אוסוולד, והיה קונספירציה, הם רק לא אומרים מי עומד מאחוריה. אז עובדה. עכשיו, לגבי הטענה של המחקר שלי, אני רק רוצה להעיר שזה, לא יודע אם לקרוא לזה כן קונספירציה או לא קונספירציה, אני לא ראיתי בינתיים מכל המסמכים שהסתכלתי וחפרתי די עמוק, לא ראיתי את הצד הישראלי, זה לא אומר שלא היה צד ישראלי, אבל מה שאני ראיתי זה את הצד האמריקאי, קיסינג'ר, לעומת הצד המצרי, ישמעיל וסעדת, ושם זה בטוח קונספירציה, אבל זה קונספירציה של שניהם. האם ישראלים היו גם בעניין הזה, זה אני לא יודע. מה שכן אמרתי, ואני כן רואה שיש משהו מאוד בולט בעניין הזה של האמצעים המיוחדים של זעירה, שלא מוסבר, גם האמצעים המיוחדים, גם ידיעת יחמור, יש משהו בהתנהגות של זעירה שהוא לא מוסבר, אז אני לא יכול מיד לבוא, או שיבושים מה שאמרת פה, שדיין הגיע מאוחר יותר, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד, אי אפשר לפסול את זה שהצד ישראלי, אבל לפי לפחות כל המסמכים שאני רואה, אז יש צד אמריקאי וצד מצרי. זה נקודה אחת. ונקודה שלישית, זה רק הערה לגבי הנושא כאן, הטיעון של אשרף מרואן, האם סוכן כפול או לא סוכן כפול, אז אני לא, אין לי איזושהי דעה מיוחדת בנושא הזה, רק הערה אחת, יש כאן איזשהו קשר לוגי, אני חושב במחשבה הזאת, של לבוא ולהגיד שזה שהוא אמר 48, יותר מ-48 שעות את המילה כימיקלים, הוא לא יכול היה לדעת, וגם סעדת לא יכול היה לדעת, שישראל לא תעשה גיוס מוחלט ותגיד שזה מלחמה. אי אפשר, הוא לא יכול היה לקחת. ולדעתי זה קשר לוגי. זה קשר לוגי לבוא ולהגיד שהוא מראש חשב שהם יגידו מלחמה, אבל הוא לא יעשה כלום והוא יחכה עד הפגישה עם זמיר. אף אחד לא יכול היה לדעת את זה. ישראל הייתה יכולה לעשות גיוס כולל מאותו רגע. ביום שישי? לא, ביום חמישי כבר, כשברגע שהם קיבלו את ההודעה הכימיקלים. הם לא עשו את זה.
אבל סאדאת לא, לא היה מאמר על זה, זה מה שאני אומר. סאדאת מכר לנו אלי כהן מצרי. אתה מבין? הקונספציה של סאדאת, אלי כהן מצרי. אוקיי, ואלי כהן אומר לנו, יש מלחמה. מה אמר זמיר כל הזמן? אני הרגשתי שאני משתתף בדיוני מטכ"ל במצרים. אז אנחנו השלחנו את יהבנו כל כך על, על אשרף מרואן, שהוא ייתן לנו את הכל, כל דבר בזמן. אני בספר אומר, הוא מכר לנו קונספציה של אלי כהן מצרי. אנחנו שמחנו, שמחנו שיש לנו אלי כהן, שכחנו שהוא מצרי. כן, לא, אני לא... אני לא חושב שיש לי איזה שהם ידיעות שיכולים להתנגיד, הוא כן היה סוכן כפול או לא סוכן כפול. כל מה שאני אומר זה שהנקודה הזאת היא שהוא ייקח את הצ'אנס הזה של להגיד לנו... אתה יודע למה אין לך? משום שאתה קראת רק אנגלית. אם היית קורא קצת ערבית, אז היה לך משהו אחר. אוקיי, תשמעו, רק אני רוצה, לפני שאנחנו נפרדים, עוד מילה אחת על מרואן אשרף. עוסקים מרואן אשרף, צריך להגיד משהו לטובתו. אם הייתה קונספירציה, איפה עומד מרואן אשרף פה? הרי מרואן אשרף כמעט, כמעט נמצא במרכז של מלחמת יום הכיפורים. הוא לא היחיד, יש כמה, אבל הוא... הוא היה מלצה. הוא נמצא ממש במקום עליון. אז אני עכשיו מדבר על הקונספירציה, זה היא כמובן שונה מהגישה של, של שימון, וכמובן אני לא יודע אנגלית. אחורה, אחורה. לא, אני לא, אנגלית אני יודע, אבל אני לא יודע ערבית. אבל בסדר, ערבית, אנגלית, בסופו של דבר באירועים, האירועים עצמם זה לא ערבית ולא אנגלית, זה אירועים. תשמעו, אם הייתה קונספירציה, צריך להסביר את מעמדו של מרואן אשרף. עכשיו, בואו נניח לרגע, כמה נניח, משחק אינטלקטואלי, שהייתה קונספירציה. מה המשמעות של, של מרואן אשרף? שיש הסכם, וצריכים לידע את הצד השני, שההסכם תקף, כי כמובן זה, זה ההסכם בין גנבים, זאת אומרת, כל אחד יכול לרמות את השני, כן. וכל אחד גם מרמה את השני, וכל אחד גם באמצע משנה דברים, לחטוף עוד קצת, זה גם במסחר ככה. תורת המשחקים. כן, אוקיי. עכשיו, תפקידו של מרואן אשרף כזה, בעיניי, הוא לא היה סוכן, לא כפול ולא משולש, הוא היה מתווך. וקודם כל ידוע, בין היתר, שמרואן אשרף גם היה בקשר עם קיסינג'ר. היה בקשר לפני המלחמה, בקשר אחרי המלחמה. ומרואן אשרף היה מתווך. ובעצם האירוע האחרון שהיה, דהיינו כימיקלים ביום רביעי בערב, והמלחמה ממש ביום שישי בלילה, זה לבוא ולהגיד לישראלים, חבר'ה, כל מה שהסכמנו תקף, קחו בחשבון, אנחנו מתחילים מחר, שתיים או שש, תכף נגיע גם נגיד מילה למה, למה, למה היה שש ולא שתיים, מתחילים מחר, וכמו שהסכמנו, ככלל, מהי הקונספירציה? נותנים למצרים ניצחון קטן, אבל עבורם זה ניצחון גדול. אנחנו אחר כך הופכים את הקרע על פיה, ומאיימים על סעדת ועל כל משטרו. ואז באים האמריקאים ומסלקים אותנו, וזאת הוכחה לעם המצרי, שהאמריקאים יותר ידידותיים מאשר הרוסים, ואז אנחנו, המצרים, עוברים לצד האמריקאי. ולספר לכם סוד, שאומנם כמה פעמים אמרתי את זה, וכל פעם יש אנשים חדשים, שדעתו של שגריר ברית המועצות במצרים הייתה בדיוק זאת. הייתה בדיוק זאת. זה הייתה הדעה שלהם, והדעה הנוספת הייתה, בין היתר, לעקות כמה שיותר חזק את סוריה כדי להפיל את המשטר ואז המשטר הבא אחרי שיפיל רוסה. מצרים לא צריך להפיל את המשטר כי סאדאת רוצה את זה. אבל בסוריה צריך להפיל את המשטר כדי שגם הם יעברו לאמריקאים. עכשיו, קודם כל בפועל זה מה שהיה. קודם כל, נכון שהתוצאות לא מוכיחות דרך אחת, אבל בפועל אנחנו יודעים. המצרים קיבלו ניצחון, התברר לא קטן, אלא גדול. אבל למה הם קיבלו ניצחון גדול? דיין אמר את זה. כי אנחנו הערכנו הערכת חסר את המצרים, דיין לא אמר, אבל עכשיו אני... הערכת חסר את המצרים ואחת יתר את צהל. במילים אחרות, ראשי צהל וראשי מערכת הביטחון לא הכירו את יכולת הצבא. הם לא הכירו את הצבא, לא הכירו את יכולת הצבא. והם חשבו שבאמת יהיה ניצחון קטן, זאת אומרת, נצליח בקלות איכשהו לעצור אותם. בפועל זה מה שחשבו. אפשר להגיד
שהימים הראשונים הפתיעו את סעדת, הפתיעו אותנו והפתיעו גם את קיסינג'ר. וההפתעות האלה אבל לא משנות את הדבר הבסיסי שצריך לתת להם ניצחון קטן, צריך אחר כך להפוך את הקרע על פיה, צריך אחר כך להציל אותם, והתוצאה שהמצרים עברו לאמריקאים, היהירות הישראלית ירדה, ויתרנו על כל סיני, כל סיני נמצאת ברשותם של מצרים היום, ואז לקראת הפגישה הבאה, תשמעו את אלי דקל, שבא ואומר לכם שמצרים מתחמשת יותר מכל מדינה בעולם, שהצבא המצרי, אולי זה הצבא הרביעי באמצעי הלחימה שלו בעולם, או החמישי או השישי, והסכנה הגדולה ביותר שלנו זה לא מאיראן, אולי גם מאיראן, אבל בעיקר ממצרים. זה יהיה ביום חמישי בעוד חודש. תודה רבה.